אביבית וגבי. הגמרא אומרת, חז"ל אומרים בדרשה של רבי עקיבא, בגמרא מסכת סוטה דף י"ז, איש ואישה זכו, שכינה ביניהם. לא זכו, אש אוכלתם. רש"י, גדול מפרשי המקרא בתלמוד, מסביר את הדרשה ככה. המילה איש מורכבת מאותיות א', י' וש'. המילה אישה מורכבת מאותיות א', ש' וה'. שימו לב, האותיות המשותפות לאיש ולאישה הן א' וש', אש. האות שיש באיש ואין באישה זה אות י'. האות שיש באישה ואין באיש זה אות ה'. י' וה' ביחד שם השם. זכו, שכינה ביניהם. לא זכו, תיקחו מהאיש את הי' שלו, מהאישה את ה' שלה, משתי המילים תישאר אש. אבל מעבר למה שנראה כאן כמשחק במילים ואותיות, יש בעצם כאן עצה והדרכה לכם, אביבית וגבי, שכעת מייסדים בית חדש בישראל. לכל אדם יש המיוחד שבו. לכל אדם יש הכישורים המיוחדים, היכולות המיוחדות, הרגשות המיוחדים, החוויות המיוחדות. בך, גבי, יש דברים שחסרים בך, אביבית. ובך, אביבית, יש דברים שחסרים בך, גבי. הדרך היחידה, לבנות בית שלם, בית מלא, בית שהשכינה בתוכו, אם כל אחד ואחד מכם ייתן לבית את מה שהוא יכול להוסיף. האיש את היוד, האישה את ההי. במילים אחרות, אם תבנו את ביתכם על אדני הנתינה. ואנחנו כולנו מאחלים לכם שעד 120 שנה יהיה לכם כוח, רצון ויכולת לתת זה לזו וזו לזה. ואז בביתכם יהיו רק אהבה ואחווה ושלום ורעות.